ופרע לי על הלב. אני הולך אל ברטה ואצלה יושב. אני שותה קפה שחור, מראה לה את היד, אומרת לי אתה נחמד, תשים אסיריה בצד. ואז לפתע היא שותקת ורואה את כל מה שיקרה ומה שכבר קרה. רואה אני, אני חושב ומה אני רוצה, אומרת ש גלגל חדש יתחיל כשהשנה תצא. תמיד כשאני עומד כבר לעזור, מנסה לומר שיהיה אותו. אחרי כמה צרות קטנות פתאום תרגיש נפלא, פעם בשנה. ובינתיים שום דבר לא השתנה, אבל תמיד אני חוזר, מראה לה את היד, ומקווה שיום אחד אומר שלום ולא אפחד. ואז אני שואל אותה על אהבה, אומרת כן, אבל לפני אכזבה. אז לא כדאי לך לדאוג, אולי תראה רופא. תשמע אתה בחור יפה, אולי תשתה עוד כוס קפה.